שלום הרב יגאל כהן. שלום וברכה לך ולכל הצופים והצופות. מה נשמע? ברוך השם, מצוין. קודם כל, תודה רבה על הזכות. אנחנו אחרי שתי תוכניות מלאות בתגובות, ברוך השם. אנשים מספרים, אנשים מדברים, אנשים פונים, בכל רחבי העולם דרך אגב, אני לא יודע איך אצלך, אבל לפחות מהצד שלי אני יכול להגיד לך שהתגובות נהדרות, וכנראה זה מוצר שהיה חסר להם ככה לפני כניסת השבת, אז ברוך השם, אנחנו שם. אתה חוזר אלינו עכשיו ממסע בעצמך, אנחנו רגע לפני פרשת מטות מסעי, ערב שבת, ואתה עכשיו סיימת מסע, מסע בארצות הברית, מסע שאתה לא עושה בפעם הראשונה דרך אגב. כן, אני משתדל כל כמה חודשים לצאת לקרב ולחזק קצת את אחינו שבגולה. המסע היה מדהים, מעייף, היינו בסיאטל, בשיקגו, בניו ג'רזי, ניו יורק, קונטיקט. זה לא קל, בכל יום טיסה ושיעור, טיסה ושיעור, טיסה ושיעור, אבל ברוך השם, החיזוק והעצמה שיש בעם ישראל, בכל רחבי תבל, הוא מדהים, נפלא. הוא מאוד נותן כוח להמשיך הלאה. כשאתה רואה בקהל שלך אנשים קרובים, אנשים יותר רחוקים, אנשים דתיים ולא דתיים וכו', שמסתכלים עליך בצמא ורוצים לשמוע עוד דברי תורה ועוד קירוב ולהכיר את בורא עולם יותר ויותר, זה נותן כוח גדול מאוד להמשיך הלאה, כמה שזה קשה פיזית, בנפש, הנפש מאוד מסופקת. אני חושב שהתקיים בנו הכתוב, והשלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם, לא צמא למים, כי משמוע דברי אלוקים. כן, אתה מרגיש? אגב, זה משהו שמשתנה בין מסע למסע? אתה מרגיש יותר את ה... אני מרגיש יותר. כן. אני מרגיש יותר, יש צמא גדול, גם בארץ וגם בעולם. כי אני כל הזמן זוכר שהבעלה הגדולה היא מפני ההתבוללות, ובמיוחד אמריקה, שאתה מכיר את הסיפור הידוע שם. כן. הרי מהשואה הגיעו לשם, אותה כמות פחות או יותר שנמצאת שם היום, מן הסתם היה צריך להתרבות הסיפור הזה בפי 10 ויותר אפילו. אז היום אתה רואה איזה סוג של שינוי במגמה? משהו קורה ליהודים? בוודאי, בוודאי. יש התקרבות אדירה גם לדוברי אנגלית, היה לנו סמינר בשבת של דוברי אנגלית, וגם דוברי עברית הישראלים שנמצאים שם. אני רואה חיזוק גדול, אני רואה התקרבות גדולה, אני רואה אנשים שצמאים, גם בסרטונים באנגלית שאני מקבל תגובות, ברוך השם, תגובות די טובות, מאוד מעודדות, מאוד מחזקות. בסופו של דבר, יהודי, בתוך הנפש שלו פנימה, הוא מרגיש את הבורא עולם. הוא יודע שיש בורא לעולם, והוא יודע שהוא יהודי, והוא יודע שיש הבדל בינו לבין אחרים. צריך רק את הניצוץ הזה יותר לחדד אותו, יותר ללטש אותו, יותר לנקות אותו, וברגע שמנקים אותו קצת, אז מה שנקרא נפתח האור הגדול. איזה יופי. אני הבנתי גם שלך נפתח כל הזמן האור הגדול, כי את האנגלית שלך אתה מקבל כל פעם מהשמיים שאתה מגיע לשם. נכון. אני לא יודע איך לדבר אנגלית, אבל זה נס. זה נס גדול. כן. טוב, אז אנחנו בעצם... קודם כל, מה הסיפור הזה של פרשות מחוברות? למה זה קורה בכלל? כי אנחנו צריכים לסיים במשך שנה את כל ספר התורה, את כל חמישה חומשי תורה, וכדי שזה יקרה בשנה, יש פרשיות שהן מחוברות, יש פרשיות שהן לא מחוברות. יש לזה גם עניינים לפי הסוד ולפי הקבלה, למחברים שתי פרשיות כאלה מסוימות ולא אחרות. מסוימות ולא אחרות. כן. אבל באופן עקרוני לפי הפשט, כדי שנשלים בשנה שלמה את כל ספר התורה, אנחנו מחברים שתי פרשיות ביחד. הבנתי. אוקיי. והפעם הקונקשן, הקשר בין מטות לבין מסעי, הוא כזה שיש בו גם איזה משהו שאפשר להבין ממנו? אני לא יודע אם בדיוק יש קשר בין הפרשיות, אבל בסופו של דבר זה סוף המסע של עם ישראל ב-40 שנה במדבר. מסיים את הספר, את ויקרא. מסיים את הספר, שזה בעצם כן. לפני כניסה לארץ ישראל. כן. ספר דברים הוא ספר שבעצם משה רבנו נותן מסר לכל השנים הבאות לעם ישראל, קצת מוסר, קצת חיזוק, ליטוף. ומה שנקרא... כן, טוב, את זה נשאיר לפרשה הבאה, נדבר על זה כשנגיע למשה רבנו ודברים. ומטות מסעי זה את כל המסעות שעם ישראל עבר במהלך 40 שנה במדבר. את המסירות נפש שלהם ללכת אחרי הקדוש ברוך הוא, וייסעו וילכו וייסעו וילכו וכו'. אבל אתה יודע, תמיד התפלאתי, למה הקדוש ברוך הוא חשוב לו לציין, א', איפה הם היו, מתי, כמה זמן, חנו, מה זה פרשת ווייז, כאילו, מה אנחנו צריכים, את הנתיבים האלה, את הדרכים האלה? אז יש בזה הרבה דברים לפי הקבלה, ויש בזה גם עניין של כל מקום מרמז להם מה שהם עברו באותו מקום. כלומר, כשמשה רבנו בא ובעצם נותן להם איזשהו מוסר, בואו תראו כמה מקומות עברנו ביחד, ובכל מקום יש בו את המיוחדות שלו, מה למדנו שם, איפה נכשלנו שם. כל מקום יש בו רמז או לדברים טובים שקרו שם, או לדברים פחות טובים שקרו שם. זאת אומרת, איך המקומות עצמם אנחנו מבינים את המעשים שהיו. משה רבנו מלמד אותנו פה משהו נפלא. לפעמים אתה רוצה להעביר ביקורת על מישהו. וזה חשוב מאוד שנדע להעביר ביקורת. היום אנחנו לא דור שיודע לקבל ביקורת. קשה לנו מאוד כי אנחנו מאוד רגישים ומאוד נפגעים. משה רבנו רמז להם דרך המקומות את הטעויות שהם עשו. כדי להזכיר להם בעצם? הוא לא אמר להם טעיתם.
אלא נקודת ציון, ועכשיו תזכרו לבד מה היה שם. בדיוק. וואו, זה היית מדהים. שם, היית במקום פלוני, במקום אלמוני, ותזוכר, אתה כבר יודע מה קרה שם. שזה כאילו, זה אב האמין הגדול לילדים שלנו, נכון? לתפוס את הילד ולהגיד לו, אתה זוכר שהיינו שבוע שעבר בככה וככה אצל סבתא, ואתה, מה היה שם? זה בדיוק המסר. הביקורת, אנחנו סך הכל מתכוונים בביקורת בדרך כלל, לבנות את הצד השני. הבעיה שאנחנו עושים את זה בצורה לא נכונה הרבה פעמים. וחשוב לי מאוד גם להעביר את המסר גם בזוגיות. כשבן זוג רוצה לבקר את בת זוגתו, או בת זוג רוצה לבקר את בן זוגה, הכוונה שלה היא טובה. אני בטוח שהכוונה היא טובה. הדרך הרבה פעמים לא טובה. וזה אחת הסיבות לזוגות שלצערי הרב, הזוגיות ביניהם לא טובה, או מתפרקת אפילו, לא יודעים להעביר מסר של ביקורת. כלומר, כשאני רוצה שאתה תשתנה באיזשהו משהו, אני צריך לדעת איך להעביר לך את המסר. אם אני לא יודע להעביר את המסר, אני לא אצליח במשימה. כן. ומשה רבנו פה רומז לנו דבר מאוד מאוד חשוב. מסר לא מעבירים בצורה פוגענית, התנשאותית. כשאני אבוא ואני ארגיש ואגיד לך, אני מעליך, אתה לא בסדר, אני יותר טוב ממך בזה שאני לא עשיתי טעות ואתה כן עשית טעות, התגובה שלך תהיה, אתה חושב שאתה מעליי. אז בוא נזכיר לך, וכן. בדיוק אני מעליך. כן. וכמו המשל שהגמרא אומרת, טול כיסא מבין שיניך, כשבן אדם בא, יש לו כיסא מבין השיניים, אז אמרנו, טול כיסא מבין שיניך, אומר, כיסא מבין שיניי, טול קורה מבין עיניך. אני יש לי כיסא, לך יש קורה, יש לך חתיכת איך גדולה. משם הפתגם הידוע, טול קורה. זה דוגמה לביקורת לא נכונה. כן. כשאני בא אליך בהתנשאות, אולי רגע של קצת זלזול בך, או אפילו לפעמים גם שנאה, זה גורם בסופו של דבר לצד השני להיאטם ולתקוף. קודם כל, אני חושב שיש פה איזה מין סוג של כדור שלג, כזה מין גלגל, כי אתה מדבר על נקודה שבה אדם אמר למישהו, גם בת זוג שלו, אשתו, לא משנה, או לחבר חברה, והוא אמר משפט קטן, שהדליק את המערכת, שהניע את המנוע הזה, ובעצם אז הוא מקבל את התגובה, את הריאקציה מהצד השני. נכון. זה נהיה מין כדור שלג כזה, שמכאן לשנאה אפשר להגיע בקלי קלות. בקלי קלות. בקלי קלות. זה לא אפשר להגיע, זה יגיע. זה יגיע. כן. איך מונים? מבקרים נכון. איך מבקרים נכון? קודם כל אהבה. אני כועס עכשיו, הרב. איך אני יכול, איך אני יכול לא תוך כדי הכעס? כשאתה כועס, אל תבקר. וואו. זה פשוט. אתה כועס, אל תעשה שום פעולה. חוץ מלברוח מהחדר ולהירגע, אל תעשה כלום. כל מילה שתוציא מהפה, ברת אסון, הרת אסון. תביא אותך למקומות אפלים. כעס, לא מגיבים. לא מגיבים. ברגע שאתה כועס, כל תגובה שתוציא מהפה, תפורש, ובסופו של דבר, ישלם עליה ביוקר. כי מילים, יש להם כוח אדיר. זה כמו חץ. שאתה יורה אותו, והוא פוגע במשהו. נכון. לתקן את זה, יכול להיות שאפשר. אבל זה לא יחזור לקדמותו. זה רק עם שפחתל כזה. זה יהיה שפחתל, בדיוק. לכן מילה, אנשים יכולים לזכור שנים, שנים, 30 שנה, איזה מילה שהוא אמר לה אחרי הנישואים, מילה שהיא אמרה לו בשעת כעס. כשכועסים לא עושים שום פעולה, אנחנו לא בשליטה. כשאתה כועס, אתה לא בשליטה. אל תכעס. אבל אני לא יכול להגיד לך לא לכעוס, כי אתה כבר שם. כן. או שקשה לך לא להגיע לשם. לפחות תדע לא לפעול ברגעים האלה. זאת אומרת, עכשיו אני מחזיר את זה רגע לפרשה, באותם השלבים שהקדוש ברוך הוא דרך משה רבנו נותן פה את התוכחות האלה, כן. של אותם המסעות שהם עברו בהם, זה בלי כעס? בוודאי. זה חייב להיות נקי, ממקום נקי. אם אני כועס עליך, אתה מיד תתגונן, אתה לא תרצה להקשיב לי. אתה תתרץ תירוצים, ואתה תגיד זה לא נכון, וזה כן נכון, ואתה לא מבין אותי, ואתה לא עברת את זה. זה גם לא פייר שאני אבקר אותך ממקום של כעס. כי אני תמיד טוען, אתה אף פעם לא הלכת בנעליים שלי, אף פעם לא היית במקום שלי, אני לא הייתי במקום שלך. למה אתה כועס עליי? אתה יודע מה אני עובר? אתה יודע את הקשיים שאני עובר? אתה לא יודע, למה אתה שופט אותי? תבוא ממקום שאתה רוצה לתקן אותי. אם אני אראה לך איזה חדיכת לכלוך על הבגד, אני אנקה לך אותו ממקום של אהבה, ממקום נכון. שאני רוצה שתהיה נקי יותר. נכון. אני לא אבוא יכעס עליך למה הבגד שלך נקי. ואם אני יכעס עליך, אתה תוריד לי את היד, תגיד לי, אל תנקה אותי, אל תעשה לי, אל תכעס. אז חייל, תגיד איזה מלוכלך אתה או... כן. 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 אותו, באותה מידה כשאנחנו באים לילד שלנו. יש מקרים שאני תפסתי את עצמי, מבקר את הבת שלי, אני פוגש אותה ככה לכמה דקות כל יום, וכל מה שהיה לי בשלוש דקות שראיתי אותה, זה היה ביקורת. על החצאית, על זה ועל זה ועל זה ועל זה. זה כל מה שיש לי להציע בתור אבא? רק ביקורת?
לא ייתכן שאנחנו כל היום נבוא, ודבר ראשון שיהיה לי לגבר להגיד לאשתו, או אישה להגיד לבעלה, זה ביקורת. לפני שאתה מבקר בוא תראה לי כמה אתה אוהב אותי. כמה מחמאות נחמדות לשמוע ממך, לפני שאתה מבקר. בוא תגיד לי את המעלות שלי גם. אבל זה לא פייק איט כאילו? זה לא כאילו לזייף את זה? לא, ממש לא. מה? אם אתה לא רואה בי את המעלות שלי, אתה לא תוכל לבקר אותי. לא, ודאי שאני רואה את המעלות, אבל אני חושב שבאותו הרגע שבו אתה חד למטרה שלך, שזה לתת עכשיו את הביקורת הזו שהיא חשובה לך, נגיד לדוגמה כמו עם הבת שאמרת עכשיו עם החצאית, לצורך העניין. אז אני רוצה להעיר לביתי על מצניעות ועד חתנקת לאימא היום. כן. לגדל עכשיו יכולת של קודם כל להחמיא לה לפני שאני רוצה לתת לה את האמנה שמגיעה לה, זה לא פשוט. This is the only way. זה באנגלית, זה הדרך היחידה, אין לך דרך אחרת. היא לא תוכל, אדם לא יכול לקבל כשמנמיכים אותו. אדם רוצה להרגיש טוב עם עצמו. כשאתה מנמיך אותי, קשה לי לקבל ממך. תחמיא לי, תראה לי שאתה אוהב אותי. אחרי שאני יודע שאתה אוהב אותי, אני אבין שהתוכחה שהבאת לי אחרי 2-3 מחמאות, הם באו ממקום שאתה באמת רוצה לעזור לי. כן. רק אז אני אוכל לשמוע לך. במיוחד בדור שלנו. הדור שלנו, הביטחון העצמי, לצערי, ככה אני מרגיש וככה אני רואה, נמוך יותר. עבורנו? אנחנו? לנו, בתור בני אדם. כן. הביטחון העצמי שלנו נמוך יותר. יש לזה הרבה סיבות, זה לא המקום להגיד. שיש הבדל אבל בין הביטחון העצמי שאנחנו מוצאים כלפי חוץ, נכון? כן, זה לא תמיד זה אמיתי. הזיוף הזה, בדיוק, לבין מה שאנחנו מרגישים. בפנימיות אנחנו מאוד רגישים לביקורת. ככה אני מרגיש, גם אני מרגיש את זה. כלומר, אני לא בא עכשיו לדבר על אחרים, גם אני מרגיש שמבקרים אותי, שזה אופשהו פוגע לי בביטחון העצמי שלי. וקשה לבן אדם שפוגעים לו בביטחון העצמי שלו. בוא ניקח דוגמה, למשל, אתה יכול לסיים הרצאה ומישהו ייתן איזה הערה קטנה, כן, וזה פשוט, כן, יפנצ'ר את כל ההרצאה הזאת? בוא נגיד לא יפנצ'ר את כל ההרצאה, אבל אני אלך לישון בלילה ואני אחשוב דווקא עליו. מה אתה אומר? כן, זה טבע האדם. אתה רוצה שכל אחד היה עובר את זה. סטור, שלא משנה כמה כברת דרך עשית, וכמה במות ראית, וכמה אנשים חווית, אחד קטן כזה. אחד קטן, הוא ייתן לך את ההרגשה הלא טובה, ואתה תלך לישון בלילה ותגיד, תשמע, למה הוא אמר את זה, ותחיל לתדון עם עצמך. אני מנסה לקחת את זה למקום טוב וכן לקבל, אבל אני חושב שהיום בדור שלנו, אני בתור רב, שאני מנסה, בתפקיד שלי לפעמים לבקר, אני תמיד אומר לאנשים, אני לא רב מבקר. אתה רוצה רב מבקר, תחפש רב אחר. כדי לבקר אותך, אני צריך לחפש בך דברים רעים, ואין לי כוח לזה. לא רוצה לחפש בך דברים רעים. אני מחפש בך דברים טובים, תן לחפש בך את הטוב, להתרכז בטוב שלך, לאהוב אותך, לראות טוב, לחפש טוב, לחשוב טוב ולדבר טוב. לבקר זה לחפש את הרע. אז זו בעצם אבל הגישה שהיום בתכלס עובדת. רבנו, אנחנו מכירים המון שנים. כן. ויצא לי להכיר רבנים כאלו ואחרים, ושיטות כאלו ואחרות. והיו שיטות בעבר, אגב, שהיו יותר, אתה יודע, יותר נוטות לכיוון הקפדני והתוכחתי וכל הדבר הזה. אנחנו מדברים הרי על הפרשיים, תוכחות. כן. אנחנו לא יכולים יותר לעבוד בשיטה הזאת, לדעתי, בדור הזה. בגלל כל מה שאמרת קודם. נכון. אנחנו בדור שמחפש חום, מחפש אהבה, תבין אותי, תכיל אותי. תקבל אותי במקום שאני, ותנסה להרים אותי. אל תנמיך אותי. אל תנמיך אותי ותעשה אותי אפס, סליחה על הביטוי. אל תעשה אותי קטן, כי אם אני ארגיש קטן, אני לא יכול לעשות גם את המינימום שאני עושה היום. כן. הפוך, תן לי להרגיש טוב, תן לי להרגיש שאני חזק, כן. תן לי להרגיש שאני מסוגל, תן לי להרגיש שאני גדול, ואני אוכל להוציא מעצמי דברים יותר טובים. זו הדרך הנכונה, הנכונה ביותר. בדורות הקודמים היה להם, אני אגיד לך גם בקטנה, למה הביטחון העצמי שלנו ירוד היום? בן אדם שהיה חי בזמנו, הוא היה חי באיזשהו כפר קטן. גם העיר הייתה יחסית מאוד קטנה. הוא לא הכיר הרבה אנשים והרבה מצליחנים הרבה יותר ממנו. מקסימום היה את, אתה יודע, את ראש העיר ואת זה. כן. אבל כולם היו פחות או יותר אותו דבר. זה היה סדלר, זה היה נגר, זה היה בנאי, זה היה חקלאי. כן. זה פחות או יותר סביב אותה. עוד לא היו בעלי רשת סופרים וכל מיני... בדיוק. כן. היום אנחנו חיים, לא חיים, אנחנו חיים בעולם מטורף. ילד בן 16-17, הוא חי באינסטגרם ובכל המקומות האלה, הוא רואה שועי תבל, מטוסים פרטיים, והוא נוסע על קורקינט. אתה מבין? השוואות האלה שיש לנו כל הזמן מול שועי עולם, מול אנשים הגדולים ביותר בתבל, אנחנו יודעים כמה מרוויח המיליארדר הגדול ביותר בעולם, כל דקה מרוויח איזה כמה מיליוני דולרים, אז ממילא אנחנו תמיד, הרבה פעמים מרגישים קטנים לעומת ההצלחות והסגסוג שהתקשורת וכל המדיה מראה לנו, כי אנחנו חשופים להמון. פעם לא היינו חשופים לכלום, היה את החקלאי, היה את הרפתן, היה את הנגר, היה את ה... כולם פחות או יותר באותו הלבל. פחות או יותר באותו לבל, אז אני לא מרגיש כל כך קטן. היום אנחנו, הביטחון העצמי שלנו,
הוא יחסית, יחסית, אנחנו לא כל כך מעריכים את עצמנו, כי בכל דבר כמעט שאתה תעסוק בו, תמיד יהיה איזה מטאור הרבה שהוא הרבה יותר טוב ממך, ואו תגיד, בזה אני לא טוב, בזה אני לא טוב, הוא יותר טוב ממני, זה יותר טוב ממני, מה אני שווה? רגע, יש לנו סיכוי בכלל אבל בדור כזה? כי... בוודאי. אני שואל באמת, כי אתה יודע, דורות קודמים ניסו גם, ניסו לעשות סוציאליזם וקיבוצים וכל מיני שיטות כאלה שמאפשרות איפשהו איזה סוג של השוואה צורה, אבל זה לא כן. באמת עבד, כי לא היה שם דיבורי עולם נכון. ועוד סיבות אחרות. אני שואל את עצמי, בכלל אפשר היום, בתוך דור קפיטליסטי, כי על זה אתה מדבר, שהגדול והחזק יותר הוא זה שמחזיקים כן. ממנו, כן. איך יש לנו סיכוי? אני חושב נפשית. כן, כן, בדרך נכונה, בדרך, קודם כל הורים תומכים, זה מתחיל בילדות שלנו. אל תעשו אף פעם השוואה בין אח לאח, בין שכן לילד שלכם, לעולם אל תעשו השוואות בין שום אדם בעולם לילד שלך. הילד שלך הוא מיוחד, אחד יחיד הוא מיוחד. הדרך לבנות ביטחון עצמי זה למצוא את המיוחדות שבך, לא את המיוחדות שבאחרים. במה אתה מיוחד? אנחנו לא מחפשים במה אנחנו מיוחדים. אנחנו מחפשים מה הוא מיוחד. בהוליווד מראים לך סרט כן. עם גיבור, עם שרירים כאלה, והוא יורה כדור אחד, הוא מוריד, בכדור אחד הוא מוריד 30 איש, ו-30 יורים עליו והוא לא נופל. ואתה מציין, תראה איפה אני ואיפה הוא. כן. ואם כבר התפקחת והבנת שזה רק סרט וזה מתוסרט והכל פה באמת מומצא לחלוטין, אז נהיה גם נינג'ה ונהיה גם כל מיני כן, דברים כן. חדשים. זה לוקח אותך למקומות כן, שבעצם כן. אני קטן והוא גדול, אני קטן והוא כן. גדול, אני פחות יפה ותראה כמה היא יפה. גם אצל נשים. נכון. זה מטורף. הם מקדשים את היופי, מקדשים את המעריצים את היופי. דוגמניות, הם אף פעם לא תיקח דוגמנית ממוצעת רגילה. תיקחו תמיד דוגמנית מאוד מאוד יפה ומאוד מיוחדת. ואותה אישה שמסתכלת על הדוגמנית, אומרת, איפה אני ואיפה היא, אבל היא לא יודעת שבתוך תוכה יכול להיות שהיא הרבה יותר טובה מהדוגמנית הזאת. אני לא אומר בהכרח, אבל את יודעת איזה דברים טובים שיש בך? אנחנו צריכים לקחת, וזה בעצם סוד הביטחון העצמי, וללמוד מה מיוחד בי. אני לא מיוחד בהכל, אבל יש בי דברים טובים. איך עושים את זה? על ידי התבוננות פנימית, חיזוק הפעולות העצמיות שלי, חיזוק האישיות שלי. כלומר, האם אתה מגדיר את עצמך כאדם חזק או חלש? האם אתה מגדיר את עצמך כאדם שנלחם עד הסוף על כל דבר שאתה רוצה להשיג בחיים שלך? האם אתה אדם טוב? כל אדם ואדם צריך לדעת את הנשק שאלוקים חנן אותו. אז מה, לנהל יומן כזה שבו אני כותב לעצמי מה אני טוב? בהתחלה זה יומן, כן? כן, בהחלט. בהתחלה זה יומן, במה אני טוב? ואם אתה לא יודע לכתוב, כמוני, אני שהתחלתי לכתוב יומן, לא הצלחתי לכתוב שום דבר טוב על עצמי. באמת? כן, אני מאוד ביקורתי כלפי עצמי. אני, גם היום אני ביקורתי, אבל אני נלחם נגד זה. אני יכול לתת הרצאה של 1,500 איש, לחזור הביתה, לא מרגיש שאני עשיתי כלום. כאילו הסנדלר הולך יחף. כן. לא, היום אני עובד על זה. אני עובד על זה. אני מדבר על זה הרבה. גם בשבילי. גם כשאני מדבר איתך על זה, אני מדבר כדי לחזק את הביטחון העצמי שלי. כן, השיח הזה הוא בעצם משהו שגורם לנו לחזק את עצמנו בדברים החלשים שלנו. אני מדבר על זה הרבה, כי בסופו של דבר אני צריך את זה. אדם שלא יודע את המעלות שלו, יותר גרוע מאדם שלא יודע את החסרונות שלו. וואו. אדם שלא יודע, זה לא אני אומר, זה סבא מכלם אומר את זה. אדם שלא יודע את החסרונות שלו, הוא במצב מאוד בעייתי. הוא לא יודע מה לתקן. כן. הוא לא יודע שהוא כעסן, אז הוא יישאר כעסן. הוא לא יודע שהוא קנאי, הוא יישאר קנאי. הוא לא יודע שהוא לא יודע להתנהג לאשתו, הוא יישאר אחד שלא יודע להתנהג לאשתו. הוא לא יודע לחנך את הילדים, הוא יישאר כזה. הוא לא יודע לעבוד, הוא עצלן, הוא לא זריז. כל המידות הגרועות שיש בעולם, אם אתה לא יודע שיש בך אותם, אתה בבעיה גדולה. יותר גרוע מזה, אחורה היגיון אומר ההפך, אבל הסבא מכלם אומר שיותר גרוע מזה, אם אתה לא יודע מה המעלות שלך. אתה לא יודע במה אתה טוב, אתה לא יודע במה אתה חזק. יש נשים שיכולות לנער, לסובב עולם שלם בשביל רפואה של הילד שלהם, אבל לפני כן, לפני שהיא הייתה צריכה לצאת למלחמה, להציל את החיים של הילד שלה, היא הייתה אישה פשוטה מאוד ולא מוצאת עבודה. זה כל כך נכון. כלומר, היא לוויה בצורה מטורפת. היא תצא לגינה עם הילדים, אם מישהו יגיד איזה משהו, יעשה איזה טעות, אוי ואבוי. תמסור נפש עליו. ממש. אבל כשזה מגיע לעבודה, להיות חזקה באיזושהי פעולה פשוטה, לא לכעוס, או לצח את לכבוש את כעסה ברב, באותו רגע, אני חלשה. בזה אני חלשה, בזה אני לא מסוגלת. וואי, זה מדהים. זה לא שהיא לא מסוגלת, היא פשוט קבעה לעצמה נקודה, והיא אמרה, אני חלשה. וברגע זה היא באמת הפכה להיות חלשה. בפרשה הזאת גם יש את העניין של מילה, של שבועה. כן. אני רוצה שנעשה עכשיו את ההפסקה שלנו, כן. וכשנחזור ממנה נדבר על מילה. מצוין.
אביגל כהן, אנחנו מפגשים, כמו בכל שישי. כן. פרשת מטות מסעי, וככה לפני שיצאנו להפסקה הקטנה, דיברנו על נושא של מילה. מילה. מילה, מילה. הרי יש בפרשה הזאת את נושא השבועה. משה רבנו בעצם מלמד את עם ישראל מה זה הכוח של שבועה, מה זה הכוח של מילה. נכון. בוא נדבר על זה רגע. פה יש לו כוח אדיר. פה של יהודי, וואו, זה קור אטומי. למה אתה מסייג פה של יהודי דווקא? קודם כל, כי אצל גויים אין את המושג של שבועה ונדר. אוקיי. זאת אומרת, לא אני החלטתי את זה. בורא עולם החליט שיהודי מוציא מהפה שבועה, נדר, מילה, יש לה כוח ומשמעות שמשפיעה על כל העולם כולו. אדם בנדר יכול לחייב את עצמו לעשות פעולות שהוא לא חייב, ויכול גם בשבועה או בנדר לאסור על עצמו דברים שמותרים לו. כלומר, אסור מותר לאכול מנגו, הוא יכול לחייב על עצמו שהוא נודר את עצמו מן המנגו, שלא יאכל מנגו. זה נהפך להיות איסור גמור, ואם יאכל מנגו הוא צריך להביא קורבן לבית המקדש. הוא ממש עבר איסור חמור של נדר לשב או שבועה לשב, אדם שנשבע לעשות פעולה. הייתי רוצה ברשותך לקחת את זה גם למקום של פה הוא פה קדוש. פה של יהודי, כן. זה דבר קדוש. כלומר, כשאנחנו מאכלים משהו, יש לזה אפשרות מאוד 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 גדולה להשפיע למעלה בשמיים, כמו שאומרים חז"ל, ברית כרותה לשפתיים. כמו שדיברנו בפרק של הקללה והברכה בעצם, נכון? היכולת ודאי. שלנו לגרום לשינוי שינוי בטבע. סדר הטבע. שינוי הטבע על ידי תפילה, על ידי ברכה, או חס ושלום על ידי כללה. ומאוד חשוב שאנשים ידעו לא להוציא מהפה מילים לא טובות. בזוהר הקדוש כתוב שכשאדם אומר, למשל, המצב קשה, אני חולה, אני לא מרגיש טוב, אני לא מצליח בחיים, המזל שלי סגור, יש 400 מלאכים למעלה בשמיים שאומרים אמן. מה אתה אומר? כן. וואו, זה מפחיד. בוודאי. לכן אני אומר, לשנות את העולם לא תמיד נצליח, אבל את עצמנו אולי כן נצליח. וכדאי מאוד מהפרשה הזאת ללמוד, לא להוציא מהפה מילים לא טובות. אני לפעמים שומע אנשים שמאחלים לבן שלו בצחוק, דברים כאלה שאני פשוט מזדעזע. אני אומר, איך אתה מוציא מהפה שלך איחולים שכאלה, או מאחל לעצמו דברים לא טובים? אני לא רוצה פה להאריך בסיפורים, אבל שמעתי על חיילים שאמרו, על ילד שאמר לאמא שלו שאם הוא צריך להיפטר, הוא מעדיף למות על האופנוע שלו. וכך היה. לצערי הרב, כך היה. וואו. לצערי הרב, כך היה. זו ברית כרותה לשפתיים. ברית כרותה לשפתיים. ברית כרותה לפה של יהודי שאומר, לא טוב לי. הקדוש ברוך הוא אומר, לא טוב לך, אני אראה לך מה זה לא טוב. כשאתה אומר, טוב לי, הקדוש ברוך הוא אומר, לא טוב לך, אני אראה לך מה זה טוב. כלומר, הקדוש ברוך הוא בעצם רוצה לראות איך אתה מגיב לסיטואציות שהוא הביא לך בחיים. המצב הכלכלי. אם אתה אומר, המצב הכלכלי קשה, כלומר, אתה אומר שהקדוש ברוך הוא עכשיו כביכול קשה לו להביא פרנסה. אומר, הקדוש ברוך הוא, אין בעיה, אני אראה לך שקשה לי. אתה חושב שקשה לי להביא לך פרנסה? אין בעיה. המזל שלך סגור? אתה חושב שהמזל שלך לא יכול להשתנות כערף עין? אני אראה לך מה זה מזל. לא, אבל הבן אדם מרגיש דבר כזה, מה עושים עם זה? תלמד לדבר, מתוק. סליחה, אני אומר את זה חד יותר, חד מדי, אבל אתה צריך לשלוט בעצמך, מתוק שלי. אתה לא יכול להגיד מילים, בטח לא מילים פוגעניות. אני לא מדבר כרגע לאחל כל מיני איחולים לאנשים אחרים. לא, לא, דיברנו כרגע, נגיד, אדם כלפי עצמו. כלפי עצמו, תלמד לא לדבר שלילי. אני אגיד לך את האמת. דיבור זה תוצר של מחשבה. תלמד לחשוב חיובי, סליחה, לפני כן, לראות חיובי, לחשוב חיובי ולדבר חיובי. זה מתחיל בעיניים. כן. מה אתה רואה? אני חושב שבא לי בן אדם אומר לי, המזל שלי סגור. אני אומר לו, כליות שלך עובדות? הוא אומר לי, כן. הלב עובד? כן. הריאות עובדות? כן. אוכל היה לך בבוקר? כן. הוא עוד לא התחתן, הוא עוד לא כך, נכון. אתה רואה, אתה לא התחתן כמזל סגור, ואני רואה את מיליון הדברים שיש לך כמזל מאוד פתוח. אל תגיד המזל שלי סגור, כי יש אנשים שמתפללים להיות איפה שאתה נמצא היום. יש אנשים בבתי חולים שחלום שלהם זה לשבת איפה שהוא יושב, זה שאומר שהמזל שלו סגור, לשבת בדיוק על הכיסא שלך. רווק או רווקה או בלי כסף או עם הרבה ילדים ואתה לא יכול לפרנס אותם, לא משנה מה הסיבה. יש הרבה אנשים שיושבים על הכיסא שלהם ומייחלים לשבת על הכיסא שלך. למה אתה רואה את השלילי ובסוף אומר המצב שלי לא טוב? יותר מזה, גם אני רואה איזה הקשר בין לשון הרע על עצמי ללשון הרע על אחרים. זאת אומרת, אדם שפועל ככה על עצמו, הוא גם בוודאי יפעל ככה החוצה. אתה צודק ב100%. כשאתה רואה שלילי בעצמך, אתה גם תראה שלילי באחרים. אל תגיד המצב לא טוב. זה נכון שהתוצר הסופי זה הדיבור. אבל יש לזה גם הקדמות. שראיתי רע, חשבתי רע, דיברתי רע.
ראיתי טוב, אני אגיד לך את האמת. אני לא מרגיש ניסיון בכלל, אני אף פעם לא אומר שקשה לי. אני יכול להגיד, אני עובד קשה. כן, אני עובד קשה. אני רץ ממקום למקום, מזמן לזמן וכו', משתדל מאוד לעשות מה שאני יכול לעשות. לא קשה לי בחיים. אדם שסופר כסף, קשה לו? לא. הוא עושה, הוא יודע, סופר וסופר וסופר, ויכול להיות שהוא מתעייף, אבל טוב לו. לא קשה לו, כי אתה עוסק בדבר טוב. כמו האמרה המפורסמת של הרבי מלובביץ', עם הסופר יהלומים, אתה זוכר שאל אותו איך הוא עומד כל כך הרבה שעות לחלק דולרים. כשסופרים יהלומים, אז לא מתעייפים. בדיוק. כן. זה בדיוק הרעיון. כשאתה מסתכל על החיים שלך בתור רצף של הנאות, רצף של דברים טובים, רצף של זה, מה פתאום שתוציא מהפה שלך דבר רע? מה פתאום שתרצה להגיד עכשיו, אוי, זה, או כל מיני משפטים כמו... אבל אתה יודע, זה מטריף, זה כאילו סוג של, זה הרי סוג של יצרה. זה סוג של איזה כוח כזה שיושב עלינו פה, ומכניס אותנו לאיזה מין סטרס פנימי כזה כל הזמן, איך יהיה, מה יהיה, רגע, אני עייף, אני גדול, אני חזק, אני ישן, אני... כל הדבר הזה ביחד מערבב אותך בתוך יום, שהוא יום עבודה, שהוא יום של משפחה, שהוא יום של לא משנה מה. כן. חוץ משבת, שאגב שם זה אחרת. כן. ואתה נכנס לאיזה מין מוד כזה שקשה מאוד להודות בשלב כזה. אתה רק לחוץ, אתה רק בסטרס, אתה זה... רק... תפסת פה חבילה מאוד גדולה. צריך לעבוד על אמונה, על שלווה, על ביטחון, לדעת שאנחנו בידיים מסודרות. בסופו של דבר זה עניין של הרגל. אדם שיושב בבית עם אשתו ומדבר דברים חיוביים, כל האווירה בבית חיובית. אני אתן דוגמה שלמשל, שאפשר לראות אותו גם באינטרנט, מבחן האורז קוראים לזה. אוקיי. לקחו אורז ודיברו אליו דיבורים לא טובים. אורז חי, לא מבושל. אמרו לו, אתה אורז מכוער. סליחה, זה נשמע קצת מוזר, אבל עשו טסט, בדקו את זה, זה הכל בצולם. כן. אתה אורז מכוער, אתה אורז לא מוצלח, אתה אורז עם טעם תפל. מילים, פשוט מילים לא טובות, לאורז דומם. לקחו אורז אחר, ואמרו לו מילים טובות. אתה אורז יפה, אתה אורז טעים, אתה ריחני. מילים טובות לאורז. לקחו את שני האורז האלה, שמו אותם. זה השחיר והתליע בצורה בלתי יומן, לא יומן כי סופר, וזה נשאר יפה ומבריק. דומם מושפע מדיבורים. דומם, אורז, דומם, גם פרחים. תבדקו איזה פרח, תגיד לו בוקר טוב, איזה יפה אתה, פרח יקר. הוא יספח ויסגשג, ותגיד לפרח, אתה מכוער, אתה לא יפה, הוא ינבול. דומם, יש לו כוח. כוח הדיבור הוא כוח... יכול להחיות מתים. כשחזל מלמדים אותנו שחיים מתים, אנשים יחיו מתים. תנאים. תנאים או נביאים וכו'. כן, כן. במשפטים. אמרו שם קדוש, שיוצא מפה קדוש, מחיים מתים. וואו. פה של יהודי זה פה שיכול להרוג אנשים, להחיות מתים. וואו. במקביל. וואו. שני הצדדים. לגזור ולשמור את מה שאמרת עכשיו, זה לא... אני רק אסיף ויגיד, זה עניין גם של הרגל. כן. עניין של הרגל, בשנים הראשונות זה קצת קשה לשמור, לא להוציא מילים, לא לקלל, שום פנים ואופן לא לקלל. לקלל יהודי זה לאו מהתורה. לאחל דבר רע ליהודי זה לאו מהתורה. כתוב בתורה, לא תקלל חירש. אומרת הגמרא, למה כתוב לא תקלל חירש? אומרת הגמרא, חירש שלא שומע אותך, אסור לך לקלל אותו, קל וחומר יהודי שכן שומע אותך. אסור לקלל יהודי, רק לברך. וכל המתפלל על חברו נענה תחילה. אתה מברך אותי, אז הקדוש ברוך הוא מברך אותך. ואם זה ההפך, באותה מידה. זה מין אנרגיה כזאת, הכל חוזר. כל הזמן. חוזר. כל הזמן, מעגל. תאחל כזה. טוב, תקבל טוב. באותה הפרשה בדיוק יש גם את עניין הנקמה. וזו נקמה שהשם דורש, נכון? כן. איך יכול להיות? וואו, שאלה טובה. שאלה טובה. נקום נקמת המדיינים. התשובה היא פשוטה מאוד. זה לא נקמה שאני ואתה מכירים. מה זאת אומרת? אנחנו עכשיו רוצים לנקום בחמאס, מותר לנו לנקום בחמאס? הנקמה הזאת היא כן. כן. היא דומה לנקמה של המדיינים? היא דומה לנקמה של המדיינים, כי החמאס מחפש להרוס כל חלקה טובה בעם ישראל. אוקיי. הוא רוצה להשמיד, להרוג ולאבד כל היהודים מנער ועד זקן, שלא יישאר זכר לאומה היהודית. זאת אומרת שברגע שהתכלית שלו היא השמדה שלנו, אז בואו נשמיד אותו קודם, וזאת נקמה ש... אתה חייב לנקום נקמת המדיינים. כן. אתה חייב לנקום נקמת דם עבדיך השפוך. לא תמיד אנחנו יכולים, לפעמים הקדוש ברוך הוא אומר, תשאירו את זה בשבילי, אבל במקרה הזה הייתה פה נקמה גם על המעשה. המעשה היה מעשה נורא והיום. הם גרמו לבני ישראל להתבולל, ללכת עם גויות בצורה כל כך לא יפה.
הם לקחו את בני המלכים שלהם, את בנות המלכים שלהם, ושלחו אותם בצורה הכי לא צנועה שבעולם, כדי להחטיא את עם ישראל. זה לא נקמה של יצר נקמה, שאתה רוצה לנקום במי שעשה לך משהו לא טוב, כמו שאני ואתה מכירים את המושג נקמה. כן. זה למחות את העוול ההיסטורי שהם עשו לך בעם ישראל, כדי שעם ישראל לא יחזור לעולם למקום הזה. זאת אומרת, שאם אני מבין נכון הרב, נקמה זו נקמה, נקמה מותרת, זו נקמה שהקדוש ברוך הוא מבקש אותה. הקדוש, אני אתן לך דוגמה. כשהם החטיאו את עם ישראל, מתו 24 אלף אנשים. זה אסון בסדר גודל היסטורי. 24 אלף אנשים יהודים נהרגים ביום אחד, באסון כל כך קשה ונורא. וכדי שזה לא יקרה שוב פעם, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, תוקיע אותם. תוקיע את אלו שגרמו לנזק ההיסטורי הזה לעם ישראל. כדי שאם עם ישראל יום אחד יבוא ויהיה לו איזושהי אבא אמינה, לבוא שוב להתבולל, שוב לעשות את אותו מעשה, הוא יראה מה קרה למדיינים על מה שהם עשו, הוא ייקח צעד אחורה. כדי שאנחנו נלמד מזה. בדיוק. וואו, אבל עם שלם משלם פה כאילו על הדבר הזה. בוודאי. כי הגמרא אומרת, גדול המחטיאו יותר מן ההורגו. כשאתה לוקח בן אדם ומחטיא אותו, זה יותר גרוע מאשר אתה הורג אותו. זו בעצם הדוגמה הראשונה לאין בלתי מעורבים. נכון? כי אנחנו רואים פה עם שכולו היה בא הסיפור הזה. כן. זה כולם היו חלק מהטבח הנורא שעשו בעם ישראל באותה תקופה, זה טבח. כן, כן. זה שהיו לקחו את הנשים שלהם, שלחו אותם לעשות עבירות, זה טבחו בעם ישראל. וכדי שזה לא יחזור, ולהראות לכל אומות העולם מה יקרה למי שעושה כזה דבר, ביקש הקדוש ברוך הוא למקום לנקמת המדיינים. ואיך אנחנו לא מגלגלים את זה למעשים פרטיים שלנו, והופכים אנחנו לאיזה... זה התורה אומרת, לא תיקום. מבצעי דין. לא תיקום ולא תיטור. בדיוק, זה תמיד היה לי הדיסוננס הזה בין הנקמות האלה לנקמות האלה. התורה אוסרת לנקום ביהודי. התורה נוקמת רק במחטיאים שהחטיאו אותך, שעשו לך את העוול ההיסטורי הזה, שלקחו את הבנות שלהם והחטיאו את הבנים שלנו, וכתוצאה מכך נקמנו נקמת השם. יש נקמה אישית ויש נקמת השם. היום אנחנו מאוד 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 נוקמים ממשהו אישי. מישהו עשה לך, זה מתוק לנקום בו. מישהו ביזה אותך ליד כולם, ואתה מחפש את המצב הזה שאתה יכול... את המומנט, את הרגע, כן. להחזיר לו מה שנקרא באבי אביו, וזה נקמה אישית, זה לא נקמת השם. נקום נקמת השם, הקדוש ברוך הוא רוצה, אם אתה נוקם נקמה, תנקום נקמה שלי, לא נקמה שלך. לכן התורה אוסרת על בן אדם לנקום, ועד רבה ועד רבה. אדם שלא נתן לך, אדם שהזיק לך, שהרע לך, תדע לך שזה מעט השם יתברך, מבורא עולם. אל תנקום, השם ילחם לכם ואתם תחרישון. תקבל את זה באהבה, תדע שזה מעט הבורא יתברך. כמו שאמר דוד המלך, השם אמר לו כלל, מי אומר לו מה תעשה. אבל אנחנו גם מראים לתופעות אחרות שהן בדיוק ההפך, אתה יודע, במצבים שכן צריך לנקום, נקמת השם, כמו במקרה שאנחנו חווים עכשיו בשנה האחרונה. נכון. אז יש את מי שאתה יודע, מגיע ונהיה אובר מוסרי. לא את זה, כן את זה. על זה הגמרא אומרת, כל המרחם על האכזריים, סופו להתאכזר על הרחמנים. אני חושב שבמאמר חז"ל הזה, כל המרחם על האכזריים, סופו להתאכזר על הרחמנים, מתקיים לנגד עינינו ממש. וואו, אתה יכול להסביר את זה רגע? אני יודע שזה נושא רגיש, אבל... נושא רגיש, אני לא אוהב לדבר על זה, אבל יש אנשים אכזריים, שאסור לרחם עליהם. האויבים שלנו, בשביעי באוקטובר הקדוש ברוך הוא הראה קבל עם ועדה, עם איזה אויבים אנחנו מתמודדים. אכזריות שלא נתפסת. נכון. לא תגיד, זה רק החיילים, זה כולם השתתפו שם, כולם הראו כשלקחו והתעללו בבנות שלנו, חיללו את אחיותינו. אני לא רוצה יותר מדי להאריך לכם. ברור. אבל הם לקחו ילדים קטנים ועשו... אבל אנחנו מדברים על רוע מסוג איזה, זה רוע טהור. רוע טהור. וכשאתה בא ואומר, אסור לרחם. לא, אני אומר את זה. כן. אני טיפוס מאוד רחמן. אסור לרחם. ואם תמצא מישהו שמרחם עליהם, בסופו של דבר אתה תראה שאת האחים שלו, שהוא אמור לרחם עליהם, עליהם הוא מתאכזר. אז מה לעשות שאנחנו מוגבלים היום בכל מיני חוקיות עולמית כזאת, בתי דין כאלה ואחרים שאחראים לנו על כל מיני התנהלויות בבתי הכלא ואתה יודע, כל מיני... זה הרי שונה לחלוטין מהתורה.
נכון. כל הדין והמשפט בעולם, בשנים האחרונות, בכלל שונה מהתורה. צריך להיות חכם. בסופו של דבר צריך להיות חכם, זה ללכת בין הטיפות. מצד אחד, אסור לנו למרות בו, למרות באומות העולם. זה אחד מהשבועות שהשביע הקדוש ברוך הוא את עם ישראל. אוקיי. הכי קל זה להגיד, אל תעשה חשבון לאף אחד, לך, תעשה מה שאתה צריך כן, לעשות. כן, כי כולם היום, אתה יודע, מרימים את הדגל של אינם לבדה לשכון, בגויים לא התחשב. זה נכון. אבל מצד שני, הקדוש ברוך הוא גם השביע את עם ישראל, אל תמרדו בגויים. אוקיי. אז איך משחקים בגלות. בין הטיפות? צריך להיות חכם מאוד, כדי בעצם מצד אחד לשכנע אוטומות העולם, שכן ירשו לנו להילחם, ומצד שני, אם אתה רואה שמתאם, מתעללים בנו, אז אתה יכול, צריך לדעת לנקוט את העמדה שאומרת בעצם, אני הולך לשמור על הביטחון שלי. עד פה, מה שנקרא. עד כאן, כן, בדיוק. כלומר, אין פה תשובה ברורה. אני לא חושב שיש מישהו שאומר, שצודק בזה שזה שאומר לך מלחמת חורמה ולגמור את כל הסיפור, פצצה, מה שנקרא, ולמחוק את עזה, כמו שהרבה אוהבים לומר. קל להגיד את זה, שאלה במציאות. כיף גם להגיד את זה. כיף להגיד את זה, בוודאי, כי זה יפתור לנו את כל הבעיה ובקלות, בלי הרוגים, בלי שום דבר. אבל מצד שני, אנחנו ממרידים את כל, אנחנו מביאים את כל אומות, אומות העולם עלינו, כולל ארצות הברית, שאנחנו בעצם מורדים באומות העולם. אז זה שתי שיטות, שתי שיטות של בעצם, אחד, זה שיטה של לא למרוד באומות העולם, אחד, זה לדאוג קודם כל לביטחון ישראל. אני חושב שאנחנו צריכים לשלב את שני השיטות האלה, שתי השיטות האלה, שבעצם אומרות, צריך לדאוג לביטחון של עם ישראל, ולהילחם מלחמה צודקת כמובן, שאין כמו, אין צודקת כמותה, ולשמור על גבולות הכללים שאנחנו לא נהרוג ילדים, או לא נהרוג חפים מפשע, כן. או כל מיני דברים כאלה, כמובן, אבל בבד בבד אנחנו נלחם עד הסוף. לא פשוט. לא פשוט. אנחנו לא מקנים באנשים שמנהלים את זה. אנחנו בגלות, וניסיון הוא מאוד קשה, וזה הזמן גם להודות לכל החיילים שעושים את העבודה בשבילנו בצורה הטובה ביותר בעולם. מדהים, פשוט מדהים מה שהם עושים. זה גם, דיברנו על זה בתוכניות הקודמות, הדור הזה שקם לנו פתאום והפתיע אותנו לגמרי. יש כל מיני סברות למה זה קרה, אולי נדבר על זה באחת מהתוכניות, אבל אני רוצה שנסיים רגע עם הסיפור של אהרון. וואו. רודף השלום, ואוהב השלום. כן. האיש שכל עם ישראל אהב, והיה קונצנזוס עליו. כל ישראל. ממש קונצנזוס. מדהים. מדהים. וכשהוא בעצם נפרד מאיתנו בפרשה הזו, כן. קורה משהו לעם ישראל, נכון? מאותו הרגע, יש פה איזה שינוי, יש פה איזה סוויץ'. כן. בוא נדבר עליו רגע. אהרון היה הגנה לעם ישראל. אהרון היה אוהב שלום ורודף שלום, כמו שאומרת המשנה, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום. מה זה אוהב שלום? יש אוהב שלום. אוהב שלום. יש אנשים שאוהבים מלחמות. בוא נריב. כן. בוא נתווכח. יש אנשים שבוא לא נריב. בוא לא נתווכח. זה אוהב שלום. רודף שלום, זה גם מי שהרע לו, הוא רודף אחריו לעשות איתו שלום. וואה, שזה הכי קשה. זה הכי קשה. כן. זה מישהו שפוגע בך ואתה רודף לעשות איתו שלום. זאת אומרת, אדם שמחפש אותך, מקנה בך, ואתה מחפש לעשות איתו שלום. זה רודף שלום. אהרון היה בו את שניהם, גם אוהב שלום וגם רודף שלום. רק בינינו לבין עצמנו, או בינינו בכלל לכל העולם? קודם כל נעשה שלום בינינו ובין עצמנו. אני חושב שנתרכז בזה. שלום ביני לבין עצמי קודם. פה, פנימה. פנימה. אחרי שאני אעשה שלום ביני לבין עצמי, אני יכול לעשות שלום איתך. אחרי שאני אעשה שלום איתך, כמובן עם האישה, עם הילדים. ואחרי זה אני אוכל לצאת לשכנים, לחברים ולכל עם ישראל. וזה חייב לעבוד בתהליך הזה, זאת אומרת? זה לא יכול לעבוד במקביל? אני לא יכול לפרוס את המניפה רגע גם לזה וגם לזה? זה לא יעבוד. תסביר לי למה הרב. להגיע לשלום צריך לדעת איך. זה עבודה. אני שאלתי השבוע שאלה, בית המקדש נחרב על שנאת חינם. השני על שנאת חינם, הראשון על שלוש עבירות שבתורה. הראשון נבנה אחרי 70 שנה והשני 2000 שנה ועדיין לא נבנה. למה? למה? למה על שלוש עבירות שבתורה, גילוי עריות, עבודה זרה ושפיכות דמים? 70 שנה. 70 שנה נבנה, ושנאת חינם, 2000 שנה לא נבנה. אז... זו עבירה, זו עבירה, זה תיקנת, למה לא הצלחנו לתקן את זה? לכאורה אפילו נשמע הרבה יותר חמור הסיפור הראשון. עדיין, כן. יש לזה הסבר די מפורט, אבל אני חושב שבעיקרון זה יותר קשה. אני אשמע לך קצת מוזר. יותר קשה לאהוב מאשר לא לעשות גילוי עריות, עבודה זרה ושפיכות דמים. יותר קשה לאהוב. יותר קשה לאהוב. אוקיי. אני יכול להבין אבל מה שאתה אומר, כן. לא קל לאהוב. נכון. לא... אתה שמעת פעם מישהו שלימד אותך איך לאהוב? לא. אתה בחור שחכם קודם כל, ואתה גם לומד כבר הרבה שנים תורה. איך זה שלא, אף אחד לא לימד אותך איך לאהוב? לא רק שלא לימדו אותי, גם דורשים את זה ממני, נכון? שאת לאהוב את השם, שזו מצווה... לאהוב את השם, לאהוב את אשתך, לאהוב את עצמך, לאהוב את החברים, לאהוב את כל עם ישראל. כן. אני לא מדבר על אהבה שכזאת. לאהוב את השונה.
זה שמצביע למפלגה הפוכה מהמפלגה שלך. זה שמתלבש בבגדים שונים לגמרי מהבגדים שלך. זה שאוכל אוכל שונה מהאוכל שלך. זה שאוהב ספרים שונים לגמרי מהספרים שלך. שונה ממך לחלוטין, אתה חייב לאהוב אותו. ואהבת לרעך כמוך, אני השם. יש איזה דרך לקחת את הארון הזה איתנו? בטח, בטח. להתחיל לדבר על זה. איך מגיעים לאהבה? מה זאת אהבה? אתה אוהב שחקן כדורגל, דוגמה, כן? כן. זו אהבה? לא נראה לי. נשמע לי כמו הרצה, כמו משהו קליפתי כזה, לא? נראה לי. זו לא אהבה, זו אהבה שתלויה בדבר. כן. אני אוהב אותו כי הוא משחק טוב, ורגע שהוא משחק גרוע, אני זורק אותו ומחפש מישהו חדש. כן, כמו עם זמרים, הטרנד הבא. בדיוק. כן. זמר שהוציא שיר יפה, אני אוהב אותו כי השיר שלו מענג אותי. אני לא אוהב אותו בתור אישיות, אני אוהב אותו בתור בן אדם, בלי לקבל ממנו. אני מקבל ממנו, אני אוהב, אני לא מקבל ממנו, אני לא אוהב. אני כל הזמן שומע, האלבום שלו החדש פחות טוב מהקודם, הוא עזב אותו באותו רגע. בדיוק. אהבתי אותו כשהאלבום שלו היה חזק, האלבום שלו לא טוב, עוברים לזמר הבא. זו לא אהבה. זו דבר שאדם אוהב את אשתו, בגלל שהיא יפה, בגלל שהיא אופה, בגלל שהיא מבשלת, בגלל שהיא מתלבשת יפה, בגלל שהיא מסדרת את הבית יפה, זו לא אהבה. אתה יודע מה הרב, אנחנו נשאיר לנו לפרק הבא, שהוא גם יצא ערב תשעה באב בעצם, אתה יודע, השבת האחרונה, השבת החזון, נשאיר לפרק הזה דווקא את העניין הזה, את הנושא הזה של שלום ושל אהבה, כי זה לדעתי הצו השעה שלנו עכשיו. אמת. תודה רבה רב יגאל כהן. תודה רבה לך, כיף שחזרת אלינו. תודה רבה.